אני עושה חילוק ארוך של המספר 81 חלקי 6, במחשבון יוצא 13.5, המספר הזה הוא 81, המספר הזה הוא 6. בווידאו אחר אני כבר אראה עושים את הסיפור הזה בחישוב בינארי. עכשיו אני לוקח את 6 ואני שם אותו מתחת למספר הכי שמאלי. דוחפים את זה הכי שמאלה למספר שאותו מחלקים. עכשיו, אני רואה שזה לא מתחלק, נכון? 1-1-0 לא נכנס ב-1-0-1, אז אני רושם 0. מוריד 0. רגע, סליחה. 1-0-1. אליו אני מוריד את ה-0. לדבר הזה. 1-1-0. נכנס פה? כן, נכנס. רושם 1. מחסר ביניהם. 0 פחות 0 זה 0, 1 פחות 1 זה 0. ה-1 הזה עובר לפה, יש פה 1 ו-1, 1 פחות 1 זה 0, 1 נשאר, 1, 0, 0. יאללה, מוריד את ה-0 השני. זה נכנס פה, כן, דופק 1. עכשיו מחסר ביניהם. אפס פחות אפס זה אפס, אפס פחות אחד אי אפשר, יאללה נפצל. אחד ואחד. יש פה עכשיו שני אחדים ופה יש אחד. אחד פחות אחד זה אפס, והאחד הזה גם הוא צריך להתפצל. אחד ואחד, אחד פחות אחד זה אפס, נשאר פה אחד. הלאה, מוריד. זה נכנס פה, לא. אפס. מוריד את הבא בתור. זה נכנס פה, כן, דופק אחד. מחסר. אחד פחות אפס, זה אחד, אפס פחות אחד, אי אפשר, נתחיל להעביר. האחד הזה שווה שניים פה, אחד ואחד. אחד פחות אחד זה אפס, נשאר פה אחד. האחד הזה גם צריך להתפצל. לשני אחדים. אחד פחות אחד זה אפס, נשאר אחד. סך הכל זה השארית שנשארה לי, כי הורדתי את המספר האחרון. אז השארית היא 3 בעשרוני. אני רושם פה את השארית ככה. זאת התוצאה. המספר הזה, אם נראה, 2 בחזקת 0 זה 1, זה 0 זה לא מעניין אותי, זה 2 בחזקת 2, זה 4, 2 בחזקת 3, 8, 8 ועוד 4 ועוד 1, סופרים רק את מה שיש בו 1, זה 13. זה 2 בחזקת 0, 2 בחזקת 1. אני סופר את שניהם, כי בשניהם יש 1. 1 ועוד 2 זה 3, ואז אני בודק אם זה באמת יצא לי טוב. 1, 1, 1, חלקי 1, 1, 0, זה כמו 3 חלקי 6, שזה חצי, ופה רשום 13, נקודה חצי, תופס.